אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם, וכעירך אשר בקרב מחניך, מחוטב נציך, מותנת שואב ממך, לנופרך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו, אשר אדוני אלוהיך כורת ממך היום למענן הקימותך היום לא לנם, והוא יהיה לך לאלוהים כאשר דיבר לך וכאשר נשבן לאבותיך לאברהם ליצחק וליעקב ולא איתכם לבדכם. אנוכי כורת את הברית הזאת ואת העלה הזאת כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו ואת אשר איננו פה עמנו היום. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים ואת אשר נבענו בקרב הגויים אשר נבעתם ותראו את שיקוציהם ואת כילוליהם עץ ואבן כסף וזהב אשר נמהם פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מנים על נעלוינו ללכת לנבות את אלוהי הגויים ההם פן יש בכם שורש פורה ראש ולנענה והיה בשומו את דברי העלה הזאת והתברך בלבבו לאמור שלום יהיה לי כי בשרירות ליבי אלך למען שפות הרבה את הצמאה לא יובה אדוני סלוח לו כי אז ינשן אף אדוני בקינתו באיש ההוא ורא בצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים והבדילו אדוני לרנה מכל שבטי ישראל ככל עלות הברית הכתובה בספר התורה הזה ואמר הדור האחרון בניכם אשר יקומו מאחריכם והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה אדוני בה גופרית ומלח, שרפה כל ארצה, לא תזרן ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל נסב, כמה פחת. סדום וגמורה, אטמה וצבויים, אשר הפך על נאי, באפו ובחמתו, ואמרו כל הגויים, נאמן עשה אדוני ככה לארץ הזאת, מחורי האף הגדול הזה, ואמרו נעל אשר נעזבו את ברית אדוני אלוהי אבותם, אשר כרת נימם, והוציאו אותם מארץ מצרים, וילכו וינעבדו אלוהים אחרים, וישתחוו להם אלוהים אשר לא ידענום, ולא חלק להם, ויחרף אדוני בארץ ההיא להבין עליה את כל הכללה הכתובה בספר הזה ויתשם אדוני מנעלת מתם באף ובחמה ובקצב גדול וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה הנסתרות לאדוני אלוהינו והנכלות לנו ולבננו נת מולם לנסות את כל דברי התורה הזאת. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה הברכה והקללה אשר נתתי לפניך ואשב אותה אל לבביך בכל הגויים אשר הדיחך אדוני אלוהיך שמע
ושבתן את אדוני אלוהיך, ושמנת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך וכל לבבך וכל נפשך, ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל הנמים אשר הפיצך. אדוני אלוהיך שמע אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך, והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, והיטיבך והרבך מאבותיך, ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זניך, לאהבה את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. ונתן אדוני אלוהיך את כל העלות האלה על אוהביך ועל שונאיך אשר רדפוך, ואתה תשוב ושמעת בקול אדוני ועשית את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, והותירך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך בפרי בטנך ובפרי בהמתך ובפרי אדמתך לטובה, כי ישוב אדוני לשוש נעליך לטוב כאשר שש נעל אבותיך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו הכתובה בספר התורה הזה, כי תשוב אל אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלטי ממך ולא רחוקה היא, לא בשמיים היא, לאמור מי יגלה לנו השמיימה ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשינה, ולא מעבר לים היא, לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשינה, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. ונתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרם אשר אנוכי מצווך היום, לאהבה את אדוני אלוהיך ללכת בדרכיו ולשמור מצוותיו וחוקותיו ומשפטיו, וחיית ורבית וברכך אדוני אלוהיך בארץ אשר אתה בשמה לרשתה, ואם יפנה לבבך ולא תשמע ונידחת והשתחווית לאלוהים אחרים ונעבדתם, הגעתי לכם היום כי אבוד תאבדון, לא תאריכון ימים על האדמה אשר אתה עובר את הידן לבוא שמה לרשתה, הנידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ החיים והמוות, נתתי לפניך הברכה והכללה ובחת בחיים למען תחיה אתה וזניך, לאהבה את אדוני אלוהיך לשמוע בקולו ולדוקבו, כי הוא חייך ואורך ימיך לשבת על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך לאברהם ליצחק וליעקב לתת להם. וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם בן 120 שנה אנוכי היום לא אוכל מות לצאת ולבוא, ואדוני אמר אלי לא תעבור את הידן הזה, אדוני אלוהיך הוא מובל לפניך, הוא ישמיט את הגויים האלה מלפניך וירשתם, יהושע הוא מובל לפניך כאשר דיבר אדוני, ונעשה אדוני להם כאשר נעשה לסיחון ולמוך מלכי האמורי ולארצם אשר השמיד אותם, ונתנם אדוני לפניכם ונעשיתם להם ככל המצווה אשר ציוויתי אתכם, חזקו ואמצו אל תיראו ואל תנעצו מפניהם, כי אדוני אלוהיך הוא ההולך נימך לא יעפך ולא ינס בך.
ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו לעיני כל ישראל חזק ואמץ כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותם לתת להם ואתה תנחילנה אותם ואדוני הוא ההולך לפניך הוא יהיה עמך לא ירפך ולא ינס בך לא תירא ולא תחת ויכתוב משה את התורה הזאת ויתנה אל הכהנים בני לוי הנושאים את ארון ברית אדוני ואל כל זקני ישראל ויצב משה אותם לאמור מקץ שבן שנים במועד שנת השמיטה בחג הסוכות ובוא כל ישראל לראות את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר תקרא את התורה הזאת נכת כל ישראל באוזניהם הקל את הנעם האנשים והנשים והטף בחירך אשר בשנריך למען הנשמעו ולמען הלמדו ויראו את אדוני אלוהיכם ושמרו לעשות את כל דברי התורה הזאת ובניהם אשר לא ידעו ישמעו ולמדו ליראה את אדוני אלוהיכם כל הימים אשר אתם חיים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. ויאמר אדוני אל משה הן קרבו ימיך למות קרא את יהושע ויתייצבו באוהל מועד ועצבנו וילך משה ויהושע ויתייצבו באוהל מועד וירא אדוני באוהל בנמות גנן וינמות נמות הגנן על פתח האוהל ויאמר אדוני אל משה הנך שוכב עם אבותיך וקם הנם הזה וזנה אחרי אלוהי נכר הארץ אשר הוא בשמה בקרבו ונזבני והפר את בריתי אשר קראתי איתו וחרה אפי בו ביום ההוא ונזפים נסתתי פני מהם והיה לאכול ומצאו רמות רבות וצרות ואמר ביום ההוא הלא נעל כי אין אלוהי בקרבי מצאוני הרמות האלה ואנוכי אסתר אסתיר פני ביום ההוא על כל הרמה אשר נשא כי פנה אל אלוהים אחרים ונעתה כתבו לכם את השירה הזאת ולמדה את בני ישראל שימה בפיהם למען תהיה לי השירה הזאת לנגד בבני ישראל. כי אבינו אל האדמה אשר נשבנתי לאבותיו זבת חלב ודבש ואכל וסבן ודשן ופנה אל אלוהים אחרים ונבדום ונעצוני והפר את בריתי והיה כי תמצאנה אותו רענות רבות וצרות וגנתה השירה הזאת לפניו לנגד כי לא תשכח מפי זנו כי ידעתי את יצרו אשר הוא מושא היום בטרם אבינו אל הארץ אשר נשבנתי ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא וילמדה את בני ישראל ויצב את יהושע בן נון ויאמר חזק ואמץ כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ אשר נשבנתי להם ואנוכי אהיה עמך ויהי ככלות משה לכתוב את דברי התורה הזאת נא ספר נד תומם ויצב משה את הלווים נושאי ארון ברית אדוני לאמור לקוח את ספר התורה הזו הזה ושמתם אותו מצד ארון ברית אדוני אלוהיכם
והיה שם בך לנגד, כי אנוכי ידעתי את מריך ואת מורפך הקשה, הן בנותני חיים אחרם היום, ממרים הייתם ממלמי, ואף כי אחרי מותי, הקהילו אליי את כל זקני שבטיכם ושוטריכם, ואדברה באוזניהם את הדברים האלה, ואני דבם את השמיים ואת הארץ, כי ידעתי אחרי מותי, כי השחית תשחיתון, וסרתם מן הדרך אשר ציוויתי אתכם, וקראת אתכם הרנה באחרית הימים, כי תנסו את הרן בניני אלני, להכניסו במנסה ידיכם, בידבר משה באוזני כל קהל ישראל, את דברי השירה הזאת נתתו מהם.